חברים, שלום. היום ראיתם את תחרויות משחקי המכבייה ה-20 שנערכים בכינרת. אני חייב להגיד לכם שהכינרת זה המקום הראוי, המקצועי, היפה והטוב ביותר בישראל. הגיעו לכאן 7 משלחות מארצות הברית, ארגנטינה, גרמניה, אנגליה, צרפת וכמובן ישראל, וכולם מרוצים, נהנים מהניהול המקצועי, מהניהול של התשתיות והמסלולים. ואנחנו מקווים שנוכל לערוך את האירועים האלה כל 4 שנים, כולל כל האליפויות הבינלאומיות. המקום שאנחנו נמצאים בו הוא מרכז ימי, מרכז למצוינות, וביחד עם ראשי המועצות וסובב כינרת נצליח לארגן את המקום הזה כמקום מרכזי לאירועים בינלאומיים אולימפיים בישראל. זו המטרה שלנו, ועל זה אנחנו שוקדים ועמלים. ושיהיה בהצלחה לכולנו. תודה.